One, two, three. Yes! If you escape once, you will escape again. Prison Break, new season, only on Yes Stars 2 and Yes Stars HD. Yes. אנחנו משיקים את חוויית הסדרות הגדולה מהחיים של יס, את עולם ה-Yes Stars, ובעצם אין דרך יותר טובה לעשות את זה מאשר עם כוכב נלטים, הידוע בכינוי מייקל סקורפיל. No, I asked if you're happy to be in Israel. Yes. הבאנו לפה מגה סטאר שמשחק בסדרת הדגל של יס, נמלטים. איך אפשר לפספס ולא לבחור אותו? 15 meters to the right, and we're home free. אף אחד לא באמת מתעניין פה במה שהוא אמר, מה שהוא עשה. רק בעיניים שלו, באיך שהוא נראה, אם הוא חתיך או לא חתיך. וזה הדברים שבאמת עניינו פה היום את כל הבחורות האסיר. כמובן, זה שאתה מכיר אותו מהטלוויזיה, הוא מדבר אנגלית, הוא אמריקאי, וזה הוליווד. אז יש איזו הילה סביב זה. קודם כל ידענו שהוא יבוא וכל הבנות פה יזחלו ויבואו ויהיה פה בלגן, חתימות, הוא מושך אחריו הרבה אנשים. אנחנו רואים בריחה של שלושה ארבעה אסירים, סקופילד אחד מהם, ושנייה לפני שהם בורחים, יש את ההפתעה של הסרט שמחכה לו מעבר לסורגים דן אינטרנשיונל, שסוגרת ונועלת עליהם ולא נותנת להם לצאת. Who the hell are you? I'm Tana. What are you doing? This is the only way out of it. Listen, darling, this is not personal. אבל if you escape עכשיו, all the surprise. פתות? Yes, I like this movie. הופתעתי בצורה שלא האמנתי שאני הופתע מהזהות שבין המראה שלו במציאות ביום-יום ומראה שלו בסדרה. שזה היינוח והוא פשוט מדהים, יפה במציאות בדיוק כמו שהוא יפה בסדרה. סוג של שדרוג מבחינתי. דנה אוהבת מאוד את הסדרה, פשוט חולה על הסדרה. ומי שיכול לסגור אותו ולנעול אותו שמה כדי שהוא לא יצא ונצלם את העונה הבאה, זה רק דנה. Is he man enough? Yes. דנה הייתה מצחיקה. דנה, האם היית רוצה לראות עוד מיליון סדרות מופלאות שיש לנו ב-Yes מדי ערב? Yes! Yes זה הוליווד, ולכן ככל שיהיה יותר קרובים להוליווד בהפקה, ככה אנחנו נהיה גדולים מהחיים כמו שאנחנו רוצים להיות. ולהשתמש, כמו שאמרתי, בשחקן הוליוודי, מהמוביל בעולם, ומוביל גם בקרב הישראלים שרואים את הסדרה, הנמלטים, אין יותר הוליווד בזה. And action! There are many question marks, but soon everything will be much clearer. Prison Break on Yes Stars HD. השחקן הוא מצוין. אני יודע מה עובד בשבילו ומה לא עובד בשבילו. אבל זה סך הכל אתה אומר אקשן, עושה טייק ונמשיך הלאה. זה יחסית מבחינתי מאוד פשוט. Feel like you need to escape? Escape backstage, behind scenes tour of Prison Break, and all the best series. Yes. Yeah. Thank you very much. Thank you.